עשה. תשמע, אתה מתייחס לגוף שלך כמו לפעת זבל, מתעלם בעצמך ומשם הבא הזבל. זה לא עובד ככה חבוב, אז לפני שאתה מגיע לפה שוב תצטרך לעשות שינויים קלים באכילה, בשתייה ובאורח החיים. תחתוך מהקפה, תפחית מהתה, חומוס, פיתה, לא זה וגם זה. סטייקים, שאלתי בנימה מפוחדת, סטייקים אפשר רק ביום הולדת? בירה, לא, וויסקי, שלי, קוניאק, לא. תגיד אתה רציני? מה אני אעשה עם ההליכה הרע של יום? אפשר עם הקידוש כוס יין אדום? אתה רופא או סדיס? תגיד לי מה נהיה? הלכתי לקבל חוות דעת שנייה, הרופא השני אמר אותם דברים, אלק אלה בטח תאומים. סע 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 צפצף, אין מספיק אוויר להתכופף. היו תקופות אני הייתי מתקרנף על הבר מרוקן כוסות את הגרון שוטף, עשן שואף נושף בסערה, גומר את היום מריח כמו מאפרה, הרגל רע מסע לכל חוש, מכור לעשן ולטשטי. ויש כאלה מתייחסים לגוף כמו בוטיק, האמת שהתרשמתי אז אני גוזר מדביק, שם דאודורנט סטיק יוצא למכון, רץ על הטיילת לא מחפש היגיון. נתפסו לי התאומים, שותה שייק בגיל שקש ועשבים, פירות עונה לא יכול עם התזונה, תן לי פוק איזה לפה אצל הרסת בשכונה. איפה אני ואיפה בטן פלטה, ריבועים אני רואה רק בבלטה, יורד ליוגה ונוגה וזה קשה לעלה, אני הכלב שמביט. סע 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 נפרד ממאזן בין